מוריי ורבותיי, אני נמצא פה עם הבעד הרבנים, חבר בעד הרבנים לעניין צדקה בירושלים. והם מטפלים בעניין חשוב מאוד, שאני מכיר אותו, ואני תמיד משתדל לעזור לאדם הזה, תמיד חכם מיוחד, בעל תורה, והוא סובל הרבה ייסורים בבית. והוא זקוק מאוד מאוד לכסף, בכדי לממן את היסורים שיש שם. יש שם חולים נפש נפש, והם צריכים טיפול, ומצווה גדולה מאוד להציל אותו. אני ממליץ ואני מברך את כל מי שיעזור לזה, שהקדוש ברוך הוא יעזור, שבביתו יהיה בית, בית של שלום, בית של שמחה, ולא יהיה להם שום נזק. בזכות המצווה הזאת, שעוזר תמיד חכם חשוב וצדיק ולמדן, מהמסתרות שיש לו בבית. ישראל נחמנים, ולכן באים פונים עליכם, שאתם אנשים יקרים בחוץ לארץ, שעוזרים לדברים כאלה. אני מבקש שכל מי שיכול, שיעזור, כי זקוקים הרבה לעזרה, נמצא במוסדות וחייבים הרבה כסף. ולכן, רבותיי, מי שיכול לעזור, יתברך מן השמיים, ואני מברך אותו, שהקדוש ברוך הוא יעזור לו, שיצליח הוא ומשפחתו ברוחניות ובגשמיות, וננצל את כל צרה ומצוקה שיש בדורנו. אמן ואמן.